אוקיי, התחלתי. תראו, בשביל לבוא ולהכריע, במה אני רוצה לבוא ולהשקיע, אם להשקיע יותר בשילוב ערבים וחרדים בחברה, או בשביל לבוא ולפתור את הסכסוך הפלסטיני, אנחנו אומרים שצריך שני דברים. הדבר הראשון, זה מה שנקרא מושג חדש, תוחלת, שבעיקרון אומר דבר כזה מאוד פשוט. אם אני שואל את עצמי, מה עדיף לי לעשות? האם יעדיף לי ללכת לעבודה ולקבל 8,000 שקל בחודש, או למלא לוטו, ואולי לקבל מיליון שקל, מיליון הרבה יותר גדול מ-8,000, אז לבוא ולהגיד שזה שווה יותר מזה, זה לא נכון, כי יש למה הסיכוי לבוא ולקבל אותו. וזה מה שהם היו צריכים באופוזיציה הראשונה לבוא ולהוכיח, שמאוד סביר לבוא ולהשיג שלום, כשאני רק מה ששמעתי מרנים זה שמאוד סביר לא להשיג שלום לפי כל מיני ניתוחים, אנחנו נבוא ונקדים את זה. לכן אנחנו אומרים שאם אנחנו נשקיע במשהו שמאוד לא סביר לבוא ולקבל אותו, הם צריכים לבוא ולהוכיח לנו שהתועלת שלו היא כל כך הרבה יותר גדולה, דבר שהם לא הוכיחו לנו, אנחנו נוכיח בדיוק ההפך. דבר שני שאנחנו רוצים לבוא ולהצליב, זה מה המטרה של החברה ושל הקהילה שלנו, של המדינה שלנו, איך אנחנו נשיג יותר שמחה, עושר ותועלת למדינה. ואנחנו אומרים שצריך לנתח את זה בצד הביטחוני ובצד הכלכלי, שבשניהם יש פנים שקשורים לשאלות האלה. אנחנו אומרים שגם בצד הביטחוני עדיף לנו לשלב חרדים בחברה בשביל להשיג יותר ביטחון, וגם בצד הכלכלי עדיף לנו לשלב חרדים בחברה, כי זה ייתן לנו שגשוג וצמיחה הרבה יותר גדולים, ולכן אנחנו ננצח את הדיבייט הזה. עכשיו, אני הולך לבוא ולדבר על שתי נקודות בתודעה. הנקודה הראשונה תהיה, מדוע חוסר שילוב הוא סוגיה קיומית למדינת ישראל, ואנחנו חייבים לבוא ולעשות את הנקודה השנייה הולכת להיות, למה אנחנו כן יכולים לשלב חרדים בצבא, אבל סיכוי מאוד קטן שאנחנו נצליח לפתור את הסכסוך הפלסטיני. אבל בואו נתחיל ראשית עם כמה נקודות ריבת לרנין. רנין אומר עד כזה דבר. טוב, תראו, דבר ראשון זה איך אנחנו, כל מיני קו כזה של אנטי צבא ואנטי מה שאנחנו צריכים לעשות, איך להכניס אנשים לתוך הצבא, יבוא ויתור את הסכסוך, כאילו מה שהיא באה אומרת, אנחנו לא צריכים אנשים בצבא, אנחנו צריכים לדלל את הצבא. תשמעו, אנחנו נמצאים באיזשהו מצב ביטחוני מאוד מאוד קשה. זה לא המטרה שלנו. אם לא יהיה לנו אנשים בצבא, אני הולך לבוא ולהסביר, זה הולך להיות מאוד מאוד קשה. אחרי זה היא באה ואומרת, טוב, תראו, הימין תמיד מצליח למצוא תירוץ לבוא ואיך לא יהיה, למה לא יכול, יש לנו בעיות עם הקווים לא הגנה, יש לנו סיבות אחרות לא לבוא לפתור את הסכסוך. ואני אומר, אוקיי, אז מה זה אומר לנו? זה אומר לנו דבר מאוד פשוט, שיהיה מאוד קשה לפתור את הסכסוך. הסכסוך הזה זה סכסוך שאם אנחנו נשקיע בו את המשאבים שלנו, אנחנו סיכוי מאוד מאוד קטן שאנחנו נקבל צורה חיובית בנו, ולכן לא תודה, ולכן הרבה פחות כדאי לנו לבוא ולעשות אותנו. אחרי זה אומר, טוב, תראו, מקור הבעיה לא השוויון ולא הסכסוך. באמת חצי ראשון כל הזמן ניסה לשלב את שתי הבעיות האלה ביחד, שתהיה להם בהצלחה. אבל אני אומר דבר כזה, אני אומר שהבעיות האלה הן בעיות שאפשר לפתור אותן בנפרד, ומה שאני לא נדחה זה ערבים ישראלים. אנחנו אומרים שערבים ישראלים, אם אנחנו באים ונשלב אותם בתוך החברה, הם יוכלו לעבוד, הם ישרתו בשירות הלאומי, אנשים יראו אותם ואם יהיו איתם בקהילה, אז זה מה שיפתור הרבה מאוד מהבעיות שלהם. הם יוכלו הבעיות הכי עיקריות, שזה איך לפרנס את הילדים, שאנשים אחרים לא יסתכלו עליך בתור מישהו זר, וזה הבעיות האמיתיות שיכולות אולי באמת להביא יותר לפתרון הסכסוך. אחרי זה נתי בא ואמר לנו, וזה נקודה מאוד חשובה, חיים זה הכי חשוב לנו. ואנחנו אומרים, נתי, לא נכון. אם החיים הדבר הכי חשוב לנו, אז אנחנו צריכים מחר להפסיק לאסור לנסוע במכוניות, וכך אנחנו נציל חיים. אבל אנחנו אומרים שיש דברים בחברה שלנו, כלכלה, סגסוג, מאוד מאוד חשובים, הרבה יותר מעבר, שאנחנו חייבים אותם בתוך החברה, שאנחנו לא חייבים לבוא ולהגיד, במקרה ובן אדם יהרג, אנחנו לא נקיים חברה, ופה אנחנו רוצים להסביר למה שוויון בנטל הוא כל כך חשוב לחברה שלנו, לא עכשיו נתי. בוא נתחיל עם שוויון בנטל, למה הוא כל כך חשוב בחברה שלנו. טוב, זה לא סוד שחרדים עושים ילדים. וחרדים עושים הם הרבה. אין מה לעשות, הם גדלים בקצב גיאוגרפי. לא תודה, קובי. בסדר, גם אתה עושה ילדים. עכשיו ככה, זה לא סוד שהם גדלים בקצב דמוגרפי מאוד מאוד גדול. עכשיו, מה קורה כשחרדים נהיים אחוז יותר ויותר גדול באוכלוסייה? יש לנו שלוש בעיות מאוד מאוד חמורות. הדבר הראשון, הם לא משרתים בצבא, שאני עוד מעט אסביר למה זה מאוד מאוד חשוב. שתיים, הם לא עובדים, עובדים בשחור. שלוש, הם גדלים בתוך חברה סגורה שמתכנסת בתוך עצמה ולא מוכנה להשתלב בתוך החברה הישראלית. שלושת
הנקודות האלה אני רוצה להסביר למה הם יביאו לכך שאנחנו לא נוכל לחיות ביחד בתור חברה, ולכן אנחנו לא יכולים לעבור ולעשות את זה. לא, לא עכשיו. עכשיו, בוא נעבור לנקודה הראשונה. מה לעשות? קיים איזשהו קיום ראשון, למה שהם לא משרתים? קיים איום ביטחוני בכלל לא קטן. אנחנו אומרים שני דברים. דבר ראשון, ככל שהם יגדלו באוכלוסייה ולא ישרתו בצבא, אז תהיה לנו בעיה הרבה יותר, אנחנו חייבים אנשים בצבא. גם אם הסכסוך פלסטיני מאוד מאוד חשוב לנו, יש לנו איומים ממצרים, שלך תדע מה האחים המוסלמים שם יעלו, בסוריה מה יקרה אחרי שמשום אסד יעלה, ובטח לא המשוגע הוא מאיראן שרוצה להוריד עלינו קצת את אטום. אנחנו אומרים שהאיומים עלינו הם לא איומים רק מהאיום פלסטיני, הוא איום הרבה יותר גדול, ננתח את זה גם אחר כך מול הדבר הזה. שתיים, מה קורה? הם לא עובדים ועובדים קצבאות, הם חיים על קצבאות. מה היה כל הקטע של המחאה? יוקר המחיה עולה ועולה ועולה. אנחנו אומרים שכאשר בן אדם מרוויח את אותו סכום של כסף, אבל הוא צריך לבוא ולממן מה שנקרא אנשים שחיים על קצבאות, קצבאות ילדים, קצבאות של ישיבות, קצבאות אחרות, כי הם לא עובדים ולא משתלבים, אנחנו טוענים שדבר הזה גורם למרמור יותר ויותר ויותר גדול. דבר שלישי, לא מוכנים לשתף פעולה. מה זה אומר? הם חיים בתוך חברה שככל שיהיה לה כוח פוליטי יותר גדול, הם מותנתים מהר. הסיבה שאין שלום זה כי יש קיצוניים משני הצדדים ולא מסכימים לחלק את ירושלים מאיזושהי סיבה. אנחנו הסברנו שאם נפתור את זה, הבעיות שאתה דיברת עליהן יתפתרו. לא, לא קיבלתי את הניתוח שלך והסברתי גם למה. טוב, תראו, ככה, אנחנו עכשיו, חברה סגורה בפני עצמה, מה זה אומר? הם לא מוכנים לנישואים חד מיניים, לא מוכנים לתחבורה בצורית, הרבה דברים הם לא באים ומוכנים אליהם, ואנחנו אומרים שככל שהזמן יעבור הם יסברו יותר כוח פוליטי וגם יעשו עוד חוקים כמו בתי דין רבניים שיהיה להם יותר כוח ועלה ועלה. אנחנו אומרים שהחברה הזאת זה חברה נפוצה. אנחנו אומרים שבן אדם שמרגיש שהכוח הפוליטי שלו יורד וקובעים עליו חוקים יותר ויותר, בן אדם שמרגיש שהוא לא חלק מהעם בגלל שהנטל עליו הרבה יותר גדול, ומבחינה כלכלית הוא בן אדם שנוטה לבוא ולהגיד אני לא חלק מהחברה הזאת, אני צריך לבוא ולהילחם, אני צריך לבוא ולמרוד, אני צריך לבוא ולעשות דברים. עכשיו אני הולך להסביר למה זה גם הרבה הרבה פחות סביר לבוא ולהגיע לשלום. למה זה הרבה פחות סביר לבוא ולהגיע לשלום? בגלל שאנחנו כבר נתנו להם הכל. אנחנו הרבה ברק ישב עם ערפאת, אולמרט ישב עם אבו מאזן, ניסינו לתת להם הרבה דברים, הם לא היו מוכנים. למה? וזה בגלל הדת שהם לא באו ואמרו. עכשיו יש לנו שתי גופים, יש לנו את החמאס ויש לנו את הפתח. חמאס הוא גוף דתי, חמאס הוא גוף דתי וגוף קיצוני. עכשיו שהם מחנכים את הילדים שלהם לבוא ולהתאבד, זה דבר טוב מבחינה דתית. וכשאנחנו מחנכים את הילדים שלנו, כמו שרנין אומרת, לא אני, שצריך לשנוא את הערבים כמו הימין הקיצוני והפנאטי, אנחנו מאמינים שהסיכוי לבוא ולהגיע למשהו הוא כל כך כל כך הרבה יותר קטן, ולכן התוחלת שלנו היא לא תוחלת חיובית, אבל בכל מקרה זה גם יותר גרוע. וזאת הרחבה שלנו פה, הולך לתמוך בהצעת הממשלה. תודה רבה.